פרק י"ז. חטאת יהודה כתובה בעת ברזל בציפורן שמיר, חרושה על לוח ליבם ולקרנות מזבחותיכם. כזכור ביניהם מזבחותם, ואשריהם על עץ רענן, על גבעות הגבוהות. הררי בשדה, חילך כל אוצרותיך, לבז אתן, במותיך, בחטאת בכל גבוליך. ושמטת ובך מן נחלתך אשר נתתי לך, והעבדתיך את אויביך בארץ אשר לא ידעת, כי אש קדחתם באפי עד עולם תוקד. כה אמר אדוני, ארור הגבר אשר יפתח באדם ושם בשר זרועו, ומן אדוני יסור ליבו, והיה כערער בערבה, ולא יראה כי יבוא טוב, ושכן חררים במדבר, ארץ מלאכה ולא תשב. ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, והיה אדוני מבטחו, והיה כעץ שתול על מים, ועל יובל ישלח שורשיו, ולא יראה כי יבוא חום, והיה עליהו רענן, ובשנת בצורת לא ידאג, ולא ימיש מעשות פרי. עקוב הלב מכל, ואנוש הוא, מי ידענו? אני אדוני חוקר לב, בוחן כליות, ולתת לאיש כדרכיו, כפרי מעלליו. קורא דגר ולא ילד, עושה עושר ולא במשפט, בחצי ימיו יעזבנו, ובאחריתו יהיה נבל. כיסא כבוד מרום מראשון, מקום מקדשנו. מקווה ישראל אדוני, כל עוזביך יבושו, וסורי בארץ ייכתבו, כי עזבו מקור מים חיים את אדוני. רפאני אדוני וארפה, הושיעני ואיבשע, כי תהילתי אתה. הנה המה אומרים אלי, איה דבר אדוני, יבוא נא, ואני לא אצתי מרועה אחריך, ויום אנוש לא התאוויתי, אתה ידעת, מוצא שפתי, נוכח פניך היה. אל תהיה לי למחיתה, מחסי אתה ביום רעה. יבושו רודפי, ואל אבושה אני, יחטו המה, ואל אחטת אני. הביא עליהם יום רעה, ומשנה שיברון, שוברם. כה אמר אדוני אלי, הלוך ועמדת בשער בני העם, אשר יבוא ובוא מלכי יהודה, ואשר יצא ובוא, ובכל שערי ירושלים. ואמרת עליהם, שמעו דבר אדוני מלכי יהודה, וכל יהודה, וכל יושבי ירושלים, הבאים בשערים האלה. כה אמר אדוני, הישמרו בנפשותיכם, ואל תישאו מסע ביום השבת, והבאתם בשערי ירושלים, ולא תוציאו מסע מבתיכם ביום השבת, וכל מלאכה לא תעשו, וקידשתם את יום השבת, כאשר ציוויתי את אבותיכם. ולא שמעו, ולא היטו את אוזנם, ויקשו את עורפם לבלתי שמוע ולבלתי קחת מוסר. והיה, אם שמוע תשמעון אלי נאום אדוני, לבלתי הביא מסע בשערי העיר הזאת ביום השבת, ולקדש את יום השבת, לבלתי עשות בו כל מלאכה. ובאו בשערי העיר הזאת
מלכים ושרים יושבים על כיסא דוד, רוכבים ברכב ובסוסים, המה ושריהם, איש יהודה ויושבי ירושלים, וישבה העיר הזאת לעולם. ובאו מערי יהודה, ומסביבות ירושלים, ומארץ בנימין, ומן השפלה, ומן ההר, ומן הנגב, מביאים עולה וזבח, ומנחה, ולבונה, ומביאי תודה בית אדוני. ואם לא תשמעו אלי, לקדש את יום השבת, ולבלתי שאת מסע, ובוא בשערי ירושלים ביום השבת, והצתתי אש בשעריה, ואכלה ארמנות ירושלים, ולא תכבה.